לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. אומר רב קרשטיין, לפעמים אומר העמך, ככה פשוטי העם, אומר, מתייחסים למעשה שהם עושים, אבל לדיבור לא מתייחסים. זאת אומרת, חשיבות למעשה, אבל לדיבור, אומר, טוב, הבטחתי לך משהו. אומר, בסדר, רק הבטחתי. אבל לא הבטחתי שאני גם מקיים. כן? אומר, מתייחסים לדיבור בצורה קלה. אז אומר, לכן כתוב בפסוק, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. אומר, החידה, אדם שלא מחלל את הדיבור שלו, ככל היוצא מפיו יעשה. ויש בדיבור, מצד אחד, מהדיבור של האדם, אתה יכול לקחת דוגמה בהמת חולין, להגיד הרי זה הקדש, ויש לה כבר קדושה, ואדם שישחט אותה מחוץ לבית המקדש, הוא יהיה חייב על זה שחוטי חוץ. בסך הכל מה, אמר על בהמה, לקח איזה כבש מהעדר שלו, אמר הרי זו, הרי זה עולה. כבר בדיבור שלו נתפס על, על הכבש הזה קדושת עולה. לעומת זאת, אומר אדם בדיבור שלו, יכול להחריב עולמות. הוא יכול לדבר על רובן, לדבר על שמעון, לשון הרע על זה. ובדיבור של האדם, יכול מצד אחד, אתה יכול לבנות איתו דברים, אתה יכול להכיל קדושה על דברים. מצד שני, אתה יכול להחריב עולם עם הדיבור של האדם. זאת אומרת, החידה, לא יחל דברו ככל יוצא מפיו. זאת אומרת, אדם ששומע על הדיבור שלו, לא מחלל את הדיבור, ככל היוצא מפיו, יעשה. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. ספרים שבזמן החפץ חיים, כן, מה שאתה לא יודע, עדיף לשתוק. אומר שבזמן החפץ חיים, שנה לפני שהוא נפטר, אז הוא יצא ככה לבני המשפחה, לפני הימים הנוראים, הם שלחו אותו לאיזה חורשה, איזה יער שם, של לצבור כוחות. אומר, יש את התורה של הציבור, את הזמן של לימוד התורה, בישיבה והכל, אז לקחו אותו ככה לנוח קצת, היה כבר מבוגר מאוד. ושם בחורשה הזאת הוא ישב למד כמה שבועות לפני הימים הנוראים. מי שהגיע אליו הביתה אמרו לו, הרב לא יהיה, הרב יהיה עוד כמה שבועות רק. אומר, יום אחד הגיע איזה כרכרה אחת לבית של החפץ חיים, אבל מה הדבר מוזר? הייתה שם איזה נערה אחת שהייתה קשורה לתוך בדופן של הכרכרה עם הידיים והרגליים שלה. היא הייתה מסכנה, הייתה משוגעת, הייתה משתוללת, ואי אפשר היה להשתלט עליה. אז בני הבית, בני המשפחה, הביאו אותה לחפץ חיים שיברך אותה. אז כדי שלא תשתולל, בדרך קשרו את הידיים והרגליים לתוך הכרכרה, בכרכרה עצמה. הם הגיעו לשם, ביקשו להיכנס לחפץ חיים. אמרו להם, תשמעו, החפץ חיים לא נמצא, הוא יהיה רק עוד כמה שבועות. אמרו לו, טוב, אנחנו נחכה, באנו מרחוק, אנחנו חייבים שהוא יברך את הנערה. אמרו להם, מה זה כזה? זה לא יום יומיים, זה ייקח זמן, תבואו, תלכו, תחזרו עוד פעם. אמרו לו, עד שהגענו, אנחנו נשארים כאן. דרך רחוקה אנחנו נשארים, כמה שצריך נחכה. יום, יומיים, שבוע, שבועיים, אנחנו נחכה. יצאו בני הבית, ראו שם שהאנשים האלה רצינים, הולכים להישאר פה. הם אמרו להם, טוב, מה תעשו עם הנערה? הנערה המסכנה, מה היא תעשה? הנערה היא לא בריאה בנפשה. אמרו להם, מה עשו? בשבילה אנחנו נשאר. אז אחד בני הבית ניגש לרבנית, אמר לה, תראי, אולי בכל זאת זה מקרה חריג, אולי אני אקח אותה ליער שם, שהרב יברך אותה. היא אמרה לו, טוב, בסדר. אז אומר, אחד מבני הבית התלווה, לקח אותה, מראה להם את הדרך שם לחפץ חיים, הוא נכנס פנימה. איך שהיא נכנסה, הוציאו אותה ככה, שני האחים שלה תפסו אותה מהידיים, שחררו אותה, תפסו אותה מהידיים, לקחו אותה ככה לכיוון הבקתה שם. איך שנכנסה, השתחררה, השתוללה, לקחה את הכובע מהראש של החפץ חיים, זרקה אותו על הרצפה והתחילה לצעוק. אמר חפץ חיים, ריבונו של עולם, מה זה, ככה בת ישראל, מסכנה. איזו התנהגות, לא יודעת מה היא עושה, מסכנה. כן, יש לה בעיה נפשית. בירך אותה, אמר להם, תלכו הביתה, בעזרת השם, הכל יהיה בסדר. היא תחזור, תבריא, בריאה. אומר, באמת, הם נסעו משם. אומר אותו יהודי, אומר, אני הזדמן להיות באותו, אחרי הימים נוראים, באותה עיירה. שהם הגיעו משם, אז הוא אמר, אני, מעניין אותי לראות מה קורה עם, עם הנערה הזאת. אז הוא אומר, הלך לפונדק של ההורים שלה, הוא רואה אותה עובדת רגיל, עוזרת להורים, ומי שראה אותה בחיים לא היה יודע שהיה לה איזה בעיה נפשית.
מרס קאול זה מה הכוח של הדיבור של החפץ חיים. כן, זה כוח הדיבור. היה ברופשיץ, היה איזה נער אחד, ילד, שהוא היה משותק. ורצו לקחת אותו שרבי נפתלי מרופשיץ יברך אותו, אבל לא היה כל כך קל להשיג. אז אמרו להם, תשמעו מה תעשו. הרב עובר כל יום, הוא עובר מהבית לבית מדרש, הוא עובר על איזה גשר. אז שם אתה יכול לתפוס את הרב. מה הם עשו? ראו את השעה שהרב מגיע, שמו את הילד המשותק, שמו אותו לרוחב הגשר, אמרו, הרב ודאי יעבור מכאן, הרב יראה אותו ככה מסכן, יראה ילד משותק, יברך אותו, בזכות הברכה של הרב, בעזרת השם יבריא. אומר רבי נפתלי מרופשיץ, הולך בדרך מהבית שלו לבית מדרש, הוא רואה איזה ילד אחד שוכב על הגשר. עכשיו הוא לא יודע שהוא מסכן, הילד הזה נכה. אז הוא הזיז אותו עם הרגל, אמר לו, ילד, זוז, מה אתה שוכב על הגשר? תן לעבור. אומר אותו ילד, קם והתחיל ללכת. הרב אמר לו, תקום, אומר, הוא קם, זהו, נגמר הסיפור. אומר אותו יום והלאה, התחיל ללכת. מה זה כוח של דיבור? אדם שומר על הדיבור שלו, יכול להפוך עולמות. אומר שהיו, היה באיזה כפר אחד, והיו שם כמה אנשים, והם מדברות הרבה. אז פעם אחד דיברו על אחרי 120 שנה, ייפטרו מהעולם, איזה פחד, יום הדין, מה יהיה, גן עדן, גיהנום. אז אחת אמרה, מה הבעיה? אמרה, היא, כשהיא תיפטר מהעולם, היא תגיע למעלה, היא תעשה את עצמה אילמת. אילמת, ידברו איתה, לא תענה. אומר, הקו הישר מביא את זה, אומר, אחרי כמה ימים, איבדה את הדיבור שלה, נהייתה אילמת. אומר, זה כוח של דיבור, אדם צריך להיזהר בדיבור שהוא מדבר. היה בבא סאלי, בתפשין כבב, הוא נסע עם החתן שלו, הרב יהודה יופ לאשדוד. אז היה להם איזה עניין שם באשדוד, אחרי שהם סיימו שם, אמר לו, בבא סאלי, פה יש פה איזה זקן אחד, בוא ניגש אליו. אומר, נכנסו לזקן הזה. אחרי כשהם יוצאים, אז הוא אומר, הבבא סאלי לחתן שלו, תקבל ממנו ברכה. אז הוא בירך אותו, כשיצאו אמר לו, מי זה הרב? אמר לו, תראה, אתה רואה אותו, הוא עכשיו בגיל 113 שנה. הידיים, הרגליים, השיניים, העיניים, הכל מתפקד כמו בחור צעיר. אמר, אתה יודע למה זה? אמר לו, לפני 100 שנה, הוא פעם אחת השלים מניין לרבי יעקב אבוחצירא, לסבא קדיש, רבי יעקב אבוחצירא. אומר, רבי יעקב אבוחצירא בירך אותו, עד שיחיה עד 120 שנה, בריא ושלם. אמר, אתה רואה, יש עוד 7 שנים לחיות. זה ברכה של הרב, זה הצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. סיפר, יש מגיד משרים בבני ברק, קוראים לו הרב ישראל מאיר שושן. הוא סיפר, עכשיו, הסבב הראשון של הקורונה, הוא עושה מניינים בחוץ, כן? ואומר, יום אחד בשבת, אחרי מות קדושים, מגיע איזה יהודי אחד, אברך אחד, קראו לו רב צבי, ואומר לו, תשמע הרב, שאלתו איזה שאלה בהלכה, שאלתו איזה משהו, התייעץ איתו, ואז אומר לו, הרב, אתה יודע, היום עשינו הכנסת ספר תורה. אז הוא אמר לו, איך הכנסת ספר תורה? מי מכניס ספר תורה עכשיו? איפה תכניס? לחצר? איפה תכניס ספר תורה? מי עושה עכשיו הכנסת ספר תורה? אז הוא אומר, שהיה להם, לקחו מאיזו ישיבה ספר תורה לחצר שלהם. עכשיו, הישיבה הזאת יש שני ספרי תורה. ספר תורה אחד שיוצא כל הפרשות של השבוע, ספר תורה אחד שהוא יוצא רק ב4 פרשיות, הוא יוצא, נגיד, שבת ראש חודש, הוא הספר השני, כן, הספר השני, יש שתי ספרים, אז הוא יוצא. זאת אומרת, הספר הזה אף פעם הוא לא יצא במשך השנה. ככה זה שם אצלם בישיבה. אז הם לקחו את הספר הזה עכשיו, הם קוראים איתו בחצר. בפרשת תזריע מצורע, היה כתוב המילה שם שיער שחור, שחור לא היה כתוב, היה חסר המילה. אז הוא מה עשה? הוא אומר, מוצא שבת, הלך לקחת הספר לעמק ועשו בדיקת מחשב, ראו שיש מילה חסרה, כלומר, לקחת לו איזה סופר, הסופר עשה בדיקת מחשב, ראה שיש עוד, חוץ מזה, עוד 3 טעויות של חסרות ויתרות. זאת אומרת, הספר פסול בכלל. טוב, אומר האברך הזה, אמר לו, תשמע, אתה רוצה, אפשר לסדר לך את זה, עם הבדיקת מחשב יעלה 800 שקל. אמר לו, בסדר, קודם כל תסדר את זה, נחזיר את הספר שיהיה כשר, ואחרי זה נראה מי ישלם, אני כבר אפנה למשפחה, ליורשים. אז הוא מספר לרב שושן, הוא סידר את הספר, אומר, הוא מסתכל, רואה כתוב שמה,
אברהם זושה. הוא מחפש, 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 מתברר לו שאותו יהודי הוא מת, הוא נפטר ערירי, בלי ילדים. אז הוא אומר לו, הרב ישוב שלנו מלומי, אברהם זושה, מה אתה אומר? אומר לו, מה אתה מתפלא? מה קשור אליך? אומר לו, זה יהודי שהיה גר ברחוב, ברחוב לידם, שם היה גור רחוב אחידה, רחוב לידם, רחוב יחזקאל, והיה גר. אומר לו, יהודי הזה היה ניצול שואה. אומר, בשואה הוא איבד את ההורים שלו, את כל האחים שלו, כל האחיות שלו, הוא ניצול יחידי. אומר, הוא הגיע לארץ, הוא התחתן עם איזו אישה שקראו לה לאה, ונפטר ערירי. איך אני מכיר אותו? אומר לו. הוא מספר כשהוא נפטר, הוא גר בבניין של אח שלו, של הרב ישראל מאיר שושן. הוא גר בבניין של אח שלו, והאלמנה פנתה לאשתו של אח שלו, היא אמרה, תראי, מסכן בעלה נפטר ערירי, אין לו ילדים, אין לו שום דבר, אז היא מחפשת מישהו שיקרא את השם של, השם של בעלה על אחד הילדים שלו, והיא מוכנה גם לתת כסף, שלם איזה סכום כסף. אז אם אתם מוכנים, היא אמרה, אני לא יכולה, בעלי קוראים לו גם אברהם, בעלה קראו לו אברהם ישעיהו, אז אני יכול לקרוא לו גם אברהם, אבל אני אבדוק לך. אז האח שלו התקשר אליו, זה לרב ישראל מאיר שושן, אמר לו, תראה, יש יהודי שנפטר, קוראים לו אברהם זושה, ואם אתה רוצה, אם אתה מוכן לקרוא, שתיך צריכה ללדת בעזרת השם, תקרא לו על שמו, גם חסד, וגם תקבל איזה תגמול כספי. אז הוא הלך לאחד הרבנים שם, אחד הגדולי הדור, הוא סיפר לו את הסיפור, אז הוא אמר לו, תראה, איך הוא היה האדם הזה? היה ירא שמיים, אדם צדיק? אמר לו, כן. אמר לו, אני מסכן, אדם ניצול שואה, ירא שמיים, באמת אדם מיוחד. אמר לו, אז מה הבעיה? אמר, תראה, זה גם חסד עם האלמנה. גם אתה עושה חסד עם הנפטר, שיהיה לו שם, מקים לו שם. מסכן, אדם נפטר בלי ילדים. מקים לו שם, וגם תרביח איזה תגמול, מה אכפת לך? אמר, בסדר. אז הוא מספר, נולדה לו בת. זה לא קרה, לא יכל לקרוא, אחרי כמה זמן נולד לו בן. עכשיו, אומר, בינתיים, האבא שלו נפטר. עד שנולד הבן, האבא שלו נפטר, של הרב שושן. אז הוא מצד אחד, רציתי לקרוא לו על שם האבא, להציע את השם של האבא שלו. מצד שני, אמרתי מילה. אז הוא הלך לרב עוד פעם, אמר לו, הרב, מה אני עושה? מצד אחד, אני רוצה לקרוא על שם האבא שלי. האבא נפטר עכשיו, רוצה להציע את האבא. מצד שני, אני אמרתי שאני אקרא שם של הנפטר. אמר לו הרב, כתוב, לא יאחל דברו, לא יאחל את הדיבור. קודם כל מה שהבטחת, תקיים. שם אבא שלך יהיה לך בעזרת השם בן, עוד בעוד ילדים. אומר, ככה הוא עשה, קרא לבן שלו אברהם זושה, הבן הראשון, והבן השנועד אחריו, קרא לו על שם אבא שלו, משה יקותיאל. אז הוא מספר, הבן שלו, בפרשת תזריע מצורע, באותו מוצא שבת שסידרו את הספר, הבן שלו זה אברהם זושה, הוא סגר וורט. אז הוא אמר, תראה מה זה, באותו מוצא שבת, גם הספר שהוא תרם, הוא היה פסול הרי כמה, איזה 20-30 שנה כבר, הספר הזה היה פסול, סידרו אותו, וגם אומר, הבן שלו שקראו על שמו, הוא אומר, סגר וורט בדיוק באותו שבוע, סגר מעגל, כן, מעגל פעמיים. אבל הוא אומר, זה העניין שלא יחל דברו, אדם צריך לא לחלל את הדיבור שלו. מה אמרת הדבר? השלה הקדוש אומר, הרי כתוב לא יחל דברו. אז מה זה ככל יוצא מפיו יעשה? אם אמרת לא יחל דברו, אז ברור שככל יוצא מפיו יעשה. מה זה ככל יוצא מפיו יעשה? אומר השלה הקדוש, זה אפילו בדברי חולין. אמרת מילה למישהו, תעמוד במילה. לא יחל דברו, ברור, לא יחלל. אבל גם אפילו דברי חולין, אמרת מילה לאיזה מישהו, סיכמת משהו, תעמוד בדיבור שלך. שהאין שלך יהיה אין, לאו שלך יהיה לאו. מה שאמרת, קדוש. הרב שטיינמן פעם היה באיזה חתונה של איזה מישהו שהוא היה חייב להיות שם. הוא שאל את השמה שלו, אמר לו, מה השעה? אמר לו, 10:50. אז אמר לו, טוב, ב-12 נלך הביתה. חכה עוד קצת, עוד כמה דקות, 12 נלך הביתה. אחרי כמה דקות, לא רב, מכילה, 10:50, ולבלתי. אמר, אפשר ללכת כבר עוד כמה דקות. אמר, לא, לא. אמרתי, ב-12 נלך, אני אשאר פה עד 12. אומר, הוא הלך, ישב בפינה שם, באולם, לקח גמרא, למד גמרא באולם. למה? אמרתי, ב-12, 12. דיבור שלך, אפילו שזה לא עכשיו מצווה.
אמרת אבל שתי מצא מהפה 12? 12. אומר שהרב מוצפי... שמה? מצווה. בלי נדר להגיד, מי זה? בטח, כן. מה עוד מעט? לא, בדבר חולין בפועל לא צריך להגיד בלי נדר. רק אני אומר, זו הדרגה של הרב שטיינמן, גם דבר שהוא לא היה חייב, הוא אומר, אמרתי, הוצאתי מהפה שלי, אני עומד בדיבור שלי. דבר מצווה צריך להגיד בלי נדר. בדבר חולין, אין בזה מצווה, אין בזה מצווה. קיצור, הוא מספר שהרב יעקב מוצפי, הוא מספר שהוא היה בהלוויה של הבן איש חי. בהלוויה של הבן איש חי, אומר, היו שם עשרות אלפי אנשים. הוא אומר, הוא כל כך התפעל מהכמות של האנשים, ילד בגיל 10. הוא אמר, אני בעזרת השם, כשאני אגדל, אני אתחתן, יהיה לי בן, אני אקרא לו יוסף חיים, השם הבן איש חי. הוא אומר, אבל אתה יודע, כבר ילד בגיל 10, עברו הרבה שנים, הרי שהתחתן, ונולד לו בן, הוא שכח מזה לגמרי. הוא אומר, בלילה של הברית, ליל הברית יצחק, הוא אומר, עכשיו למד זוהר ונרדם. כשהוא נרדם, בא אליו בן איש חי בחלום. אמר לו, רבי יעקב, אתה זוכר מה הבטחת כשהיית ילד בהלוויה שלי? שתקרא את הבן על שמי, הנה הגיע הזמן עכשיו של הפיראון. אומר, הוא קם, קפץ. אמר, זה זכות, שבן איש חי הגיע לו בחלום. לא רק זה, אמר, גם הזכיר לי את הנדר, אבל הוא שכח מזה לגמרי. אומר, מחרת בברית כולם מחכים, יודעים שהוא רוצה לקרוא את השם, אבא שלו או מישהו. אז כולם היו בטוחים, יקרא השם שכולם חיכו. אומר, יקרא שמו בישראל, אומר, רבי יוסף חיים. אמרו, לך, מה, איך יוסף חיים? מה, למה, לא על שם האבא? סיפר להם את הסיפור שהבן איש חי בא אליו בחלום. להזכיר לו את הנדר. מה? כן, אבל הוא הבטיח את זה, הבן איש חי בא. אני חושב שגם אתה היית מוכן שהבן איש חי יבוא לך אפילו שאתה בגיל 10. כן. זה אומר הרב יואל גולד, ישב בלוס אנג'לס, הוא מספר שעכשיו לפני כמה חודשים היה סיומי שס בכל העולם. אז הוא אומר, ראה באחד הסיומי שס, הוא היה שם, שרוקדים, כל מיני באים, שמחים שם. אומר, אחד, היה שם זקן אחד, ישב לידו כל הערב. אומר, כל הערב הוא מתפעל, מסתכל עליו, הוא מתפעל. איזה הדרת פנים, יהודי ירא שמיים. אבל שאומר, שהגיעו הריקודים, הוא בכלל, הוא אומר, הוא רואה את הבנים שלו, הנכדים שלו, הנינים שלו, אומר, ארבע דורות, כולם תלמידי חכמים, זכה, ואומר, רואה את האור על הפנים שלו, ואיזה שמחה, הוא מבוגר, והוא יושב ורוקד. אז הוא אמר עליה, אחרי שהוא ככה נח, אז ניגשתי אליו, אמרתי לו, תגיד לי, אני יכול לשאול שאלה? אמר לו, מה, איך זכית כל כך הרבה, ברוך השם, באים תלמידי חכמים, ויש לך אתה ככה אור על הפנים? איפה, מאיפה אתה? מה אתה עושה? איפה למדת? אז אמר, טוב, אז הוא סיפר לו, אמר, תראה, בפועל, אמר, אני הייתי משפחה בכלל לא חרדית. אומר, לפני זה 80 שנה, 75 שנה בארצות הברית, אומר, איפה? היינו יודעים קצת דתיים, אומר, אז זה היה גם הישג. אבל אמר, אתה יודע, יודעים דברים ממש כליל, בית ספר ממלכתי כזה, יודעים כמה דברים בקושי. לא כל כך שומרי תורה. אומר, הייתה מלחמה בין יפן לארצות הברית, ואומר, פעם אחת הפציצו יפנים איזה בסיס של ארצות הברית, הרגו שם אלפים של חיילים, הכריזו מלחמה עליהם, ואז אומר, גייסו אותו לצבא האמריקאי. גייסו אותו לצבא, הוא היה שם בקצין קשר, ושלחו אותם לזה אי, ואומר, יום אחד היה דחי רגוע כזה, ובערב, באו מפציצים יפנים, הפציצו את האי הזה, אומר, היו זה 10 חיילים שנהרגו, והרבה נפצעו. אחד מהם אומר, זה הוא. אומר, הוא נפצע, הוא לא ראה כלום שם, כל היה אבק, התחיל לבלוע אבק, אומר, הוא פתאום התחיל להרגיש שהוא לא מרגיש את הידיים והרגליים שלו. אומר, הוא התחיל להיכנס ללחץ. אומר, לא יודע איך, אבל התחלתי לצחוק, אמרתי, ריבונו של עולם, תציל אותי, תעזור לי. אני מבטיח שאם תעזור לי, אני אקדיש את החיים שלי בשבילך. הוא אומר, פלא פלאים, אומר, לא אפילו להסביר את זה. אומר, אחרי כמה דקות הוא מתחיל להרגיש את הידיים והרגליים שלו בחזרה. אומר, פינו אותו לבית חולים, לקחו אותו, היה שם בשיקום כמה שבועות, שחררו אותו הביתה. הוא אומר, אבל מה שהבטחתי, עמדתי בדיבור שלי. אומר, ישר הגעתי, אומר, יש להם שם איזה בית כנסת קטן, אמרתי לבית כנסת, הסתכלתי, ראיתי, אומר, רשימת שיעורים,
והתחלתי לבוא לשיעורים. כל פעם אני אסתכל, שיעור, מה, עוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור. הוא אומר, עד שנרסה בי אהבת תורה שאני לא יכול להסביר. הוא אומר, מאז עד היום, אומר, לומד בלי הפסקה. הוא אומר, עכשיו הוא בית אבות. הוא אומר, בית אבות, יש לנו כל מיני פעילויות. הוא אומר, כל פעם באים אליו אלה האחראים שם, אמרו, תשמע, יש פעילות כזאת, חבל, תבוא, קצת ספורט. אמר להם, הפעילות שלי, אתם רואים, זה, אתם רואים את הספרים כאן? הוא אומר, זה הפעילות שלי, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, לומד תורה, זה מה שאני רוצה. אז הוא אומר שאחת הקבלות שהוא קיבל זה להגיד אשר יצר מהכתב. אומר 50 שנה ומעולם לא בירך אשר יצר שלא מהכתב. אומר אחרי שהוא הרגיש את ה... מה זה איברים של האדם שמתפקדים, אז אומר אני חייב כל פעם להוקיר לקדוש ברוך הוא, אומר מכל הלב. הוא אומר וזה אחד הדברים שאני בטוח שזה עמד לי שזכה לילדים כאלה. אומר כל זה התחיל ממה? אומר דיבור של אדם. אומר הבטיח לקדוש ברוך הוא, אני עוזר, אומר עכשיו הלאה תציל אותי, אני שומר תורה מצוות, אני רוצה להתחבר אליך ללמוד. אומר מאותו יום הוא תפס עצמו בידיים והתחיל אומר להתקדש ולעלות במעלות התורה. שבא פעם היה עשיר, רבי יעקב פרנקל קראו לו, הוא הגיע לחתם סופר. הוא בא לחתם סופר, אמר לו תראה, הגיע הבת שלו, הגיע לפרקה, אבל צריכה להתחתן ומחפש חתן. אמר אני רוצה חתן הכי טוב שיש בישיבה. אמר לו חתם סופר, תראה, יש שני בחורים בישיבה מאוד מאוד טובים, שני בחורים, אני לא יודע להמליץ לך על זה או זה, תבחר אתה, שניהם מצוינים לבת שלך, שניהם מתאים לבת שלך, תבחר אתה. אתה נמצא באכסניה, תזמין את שניהם אליך, כל אחד בשעה אחרת, דבר איתם, אתה תלמיד חכם, דבר איתם בלימוד, תראה את המידות, דרך ארץ, תתרשם, תבחר לך אחד מהם, מי אתה רוצה, תפגיש אותו עם הבת שלך. הוא אומר, באמת הוא הזמין את שניהם, כל אחד בשעה אחרת, הוא מדבר עם הראשון, רואה באמת מידות, דרך ארץ, תלמיד חכם, השני גם אותו דבר. הוא חוזר לחתן סופר, אומר לו, הרב, מה נגיד לך? לא יודע מה נגיד לך, שניהם, אין אחד טוב בשביל, שניהם מצוינים. הרב יחליט. אמר לו, אני אמר לך, שניהם טובים. תגיד לבת שלך שהיא תבוא ותחליט. תגיד לבת שלך שתבוא לפרשבורג, והיא תראה אותם, תשמע, תראה, תתרשם מהם, תראה את מי מעדיפה. הבת שלו באה, התרשמה משני החתנים, היא אומרת לאבא, אני לא יודעת מה להגיד לך. שניהם גם נראים טוב, גם ירא שמיים, גם תלמידי חכמים. שניהם מצוינים, לא יודעת מי להגיד, מה לעשות. חזר חתם סופר עוד פעם, אמר לו הרב, מה עושים? גם הבת לא יודעת להחליט. אולי הרב יחליט, אמר לו הרב לא. תעשה גורל, תפיל גורל, תעשה הגרלה, מי שיפול עליו על הגורל, תיקח אותו חתן לבת שלך. אמר שניהם, הם אחרי זה הוציאו שניהם ספרים, אחד הוציא, אמרם אש קראו לו, ואחד זה וטוב. הוא הוציא, יצא לו, על אחד מהם קראו לו רבי יצחק קרלינר, אמר טוב, זה החתן, זה החתן, התחתנו, אבל מה אומר, הוא לא יאריך ימים, והוא נפטר. והאישה של החתן השני גם נפטרה. הלכו, זיווגו, שיתחו אותם ביניהם ביחד עוד פעם, פעם שנייה, ואומר, זיווג שני היו שניהם ביחד. אז אמר, תראה מה זה, הדברים של החתם סופר לא נפלו, מה שהוציא החתם סופר ככה היה. ובסוף שניהם היו הבעלים. האדמור בעל שיח יעקב יוסף, הוא סיפר שהם יצאו מהשואה, אז אומר, היו כל מיני אנשים שם, כל אחד הגיב אחרת כששחררו אותם. אומר, חלק מהאנשים היו מאופקים, לא דיברו כלום, לא בחו, שום דבר. אומר, היו כאלה שאיך שאמרו להם משתחררים, אומר, פרצו בבכי. אומר, אלה שאמר הפלא פלאים, אלה שהיו גיבורים כביכול, לא בחו ולא כלום, היו מאופקים, הם אחרי זה נשברו. ואלה שבחו, אומר, כולם עלו על הגל אחרי זה. הקימו משפחות ועלו על הגל. אומר, וכל מה הייתי תמע. אומר, איך זה יכול להיות? דווקא אלה שהיו לכאורה חזקים, הם נפלו, ואלה שהיו חלשים ובחו, דווקא הם הצליחו. אומר, ישבתי, חקרתי את זה שנים. ואומר, מה התברר? אומר, שאלה שהיו, שבחו, היו חלשים, ובחו, אז אומר, הגיעו החיילים, הגיעו היום כל מיני צוותות שם, התחילו לדבר איתם, לחזק אותם, לרומם אותם. זאת אומרת, הדיבור הזה שהם דיברו, עזר להם להחזיר אותם לתלם. אבל אלה שלא בחו, אלה שגיבורים היו, אז לא התייחסו אליהם בכלל.
ואומר, הם אחרי זה נשברו, הם נשארו ככה, הכל נשאר בפנים, ואחרי זה לא הצליחו להחזיק מעמד ונשברו. אז אומר, תראה מה זה כוח של דיבור, כוח של מילה שאתה אומר, מילה טובה ליהודי. מהמילים האלה שנתנו להם, זה מה שצריך לרומם אותם, להחזיר אותם, אחרי השואה והכל. ואלה שהיו חזקים, לא דיברו איתם, לא שום דבר, לא חזקו, לא אמרו להם מילות עידוד, ואחרי זה הם נפלו. יש בהמשך, פרשת מסעי, כתוב שמה, אלה מסעיהם למוצאיהם. אז הבעל שם טוב אומר, יש הרי בבית מסעות, 42 מסעות, אומר הבעל שם טוב, שכל יהודי עובר בחיים שלו, יש את 42 מסעות שלו, כל אחד יש לו תמה, איפה הוא לסובב, שום דבר לא קורה בלי כוונה, ולפעמים אדם אומר לך, תשמע, איזה מזל שלחתי מקום פלוני, פגשתי איתה את ראובן, עשיתי איתו עכשיו, סגרתי איתו, זה עסקה, הרווחתי ככה וככה. אם לא הייתי הולך, לא הייתי מרוויח. אז הרב וידרמן אומר, זה בדיוק טעות. זה ההפך. בגלל שהיית צריך להרוויח, הקדוש ברוך הוא שלח אותך לשם. אם לא היית צריך להרוויח, לא היית הולך לשם. הקדוש ברוך הוא סובב שתגיע לשם, למה? כי אתה צריך להרוויח. לא הפוך, בגלל שהלכתי, אז הרווחתי. בגלל שהיית צריך להרוויח, אז הקדוש ברוך הוא סובב, והגעת לאותו מקום כדי להרוויח. מה שנגזר עליך, תרוויח. אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא לפעמים מזמן את האדם לאיזה מקומות מסוימים, למה? כי שם הישועה שלך נמצאת. הוא אומר שלפני כמה שבועות, בפרשת חוקת, אומר, היה איזה יהודי אחד, היה איזה חתונה, ושני הצדדים, היה איזה דבר אחד שהם לא היו כל כך מתואמים. אומר, צד אחד של החתן, הוא לא רצה צלם בחתונה. אומר, שום דבר, אצלנו לא נהוג, אין דבר כזה צלם. הצד של הקלה רצה, רוצה מזכרת, רוצה צלם. קיצור, זה לא היה סגור כל כך, ואומר, הגיע צלם לחתונה. המספר הזה יהודי אחד שהיה שם, אומר, הגיע הצלם לחתונה, והתחיל לצלם שם. עכשיו בא מהצד של החתן, ניגש עליו אחד הילדים, הוא בא אליו, תקשיב טוב, קח את הדברים שלך ותעוף מפה מהר. מה אתה מצלם פה? אנחנו לא היינו מצלם בחתונה. אומר, איזה יהודי אחד שם, שהתגרש לפני 13 שנה. הוא מנסה למצוא את הזיווג שלו כבר. הוא אומר, נפגש עם זאת, נפגש עם זאת, לא הולך. אז הוא מסכן, הוא ראה שהצלם הזה פגעו בו, אמר, זה עת רצון. אמנם מסכן הצלם, אבל ידוע, כשאדם שמבזים אותו, זה עת רצון, קבל ממנו ברכה. אז הוא ניגש, אמר למישהו, תקרא, תקרא מהר לצלם, בבקשה. לא הגיב, שתק מסכן, לא אמר שום דבר. כן, לא אם הוא צועק עליו, אם הוא צועק בחזרה, מה עשינו בזה? הוא שתק, הוא קרא לו, אמר לו, תעשה טובה. הוא כבר 13 שנה לא מחפש שידוך, לא מצליח להתחתן, תברך אותי. תברך אותי לזיווג. אמר, בזכות הביזיונות שאתה ביזו אותך עכשיו וזה, טוב. אמר, שם את הידיים שהוא עלה, בירך אותו. אחרי זה, הוא אמר, תגיד לי, כמה הפסדת באירוע? עכשיו, כמה שהיו צריכים לשלם לך היום על האירוע? נגיד, סתם, 1,000 שקל, 2,000 שקל? הוא הוציא 2,000 שקל, כתב לו, נתן לו 2,000 שקל. אמר לו, כך, זה מה שהפסדת, אני נותן לך מתנה. אותו אחד שבירך אותו. הוא מספר שאחרי שבועיים, אומר, היה כל הזמן אלו הצעות שידוכים וזה יורד, הצעות שידוכים ויורד, הצעות כל הזמן יורד. הציעו לו איזו הצעה, וברוך השם אומר, הסתדר וסגר וורט עכשיו, ממש, איזה שבועיים אולי, שבוע וחצי, הוא סגר וורט. אומר, למה זה אומר, זה הזכות של הביזיונות. אומר, הרמ"ק כותב, שהרי אדם, אין אדם שלא עושה, אין לו עבירות. כשאומר אדם שיש לו עבירות, אז מה קורה? יש איסורים שחפרים על העבירות. אומר הרמ"ק, איזה איסורים הם הכי טובים? זה הביזיונות. אומר למה? אם אדם חס ושלום חולה, אז מה? חולה או הפסד ממון או כל מיני דברים כאלה, אז זה מקשה עליו את החיים. אבל אומר אדם, לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לו ביזיונות, במקום הפסד כספי, במקום חולי, במקום כל הדברים האלה, זה אדם שיודע לשתוק, זה בעצם אדמה, זה הכי טוב שבעולם. אמרה, שתקת, ביזו אותך שתקת, במקום עכשיו שהשם ישמור יקרה איזה משהו, אז הביזיון הזה זה במקום. מה זה בלי צער, בלי איסורים משום דבר. זה הביזיון הזה. אומר הרב ספר, שהיה באיזה בחור ישיבה אחד, הוא היה נסע באוטובוס, אז הוא שומע את זה שלפניו מדבר בטלפון עם מישהו, הוא מדבר בקול. אז הוא מדבר עם מישהו, הוא אומר, תשמע, מה אני אעשה? רציתי להיכנס לאיזה רב פלוני, וכמה שניסיתי וניסו בני המשפחה וזה, אין. קשה להיכנס, רוצה ברכה לפני החתונה. אז הוא יושב אחריו,
לא נעים, מקשיב לשיחה, אבל אומר לו, תשמע, דפק לו בגב, אומר לו, תקשיב, מחילה שאני מתערב, אבל פשוט דיברת בקול, שמעתי את השיחה. אז אומר לו, אם אתה רוצה, אני יכול לעזור לך להיכנס לרב. אומר, הדוד שלי הוא החתן שלו, של הרב הזה. אם אתה רוצה, אני יכול לסדר לך כניסה לרב, בלי בעיה. הוא שמח, וזה התחילו לדבר בדרך. אמר לו, מתי אתה מתחתן? אומר לו, יום רביעי. אמר לו, גם אני מתחתן יום רביעי. איפה אתה מתחתן? אמר לו, בפתח תקווה. אמר לו, גם אני בפתח תקווה. אמר לו, באיזה אולם? אומר לו, אולמי האצולה. אמר לו, גם אני באצולה, איך יכול להיות? שנינו באותו, אומר, רגע, איך זה יכול להיות? אבל יש שם אולם אחד, אין שניים. אומר, הוא הלך הבית, אומר לאבא שלו, תגידי, כשאנחנו נסגור באולם שם, יש שם אולם אחד, אין שני אולמות, נכון? אז הוא אומר לו, כן. אז הוא אומר לו, לא יכול להיות, יש עוד חתונה באותו יום. הוא מתקשר אבא שלו לאולם, אומר לו, תגיד לי, אנחנו סגרנו אתכם בתאריך זה וזה, יום רביעי, חתונה לבן שלי. אומר לו, מה פתאום? הייתם פה, נכון. אבל אמרנו לכם שאם אתם לא מביאים דמי קדימה, אז לא סגור שום דבר, זה הכל דיבורים באוויר. אתם צריכים להביא, 10%. לא הבאתם, לא הבאתם, בא מישהו אחר, סגרנו איתו. הוא לא מאמין, והזמנות מוכנות, הכל מוכן. הוא הלך פנה לאיזה מישהו שם שמכיר שם קצת האולמות, אומר איכשהו ברגע האחרון, אומר, הצליחו למצוא לו איזה אולם אחר, החליף בהזמנות את השם האולם, אומר, תראה מה זה הקדוש ברוך שרוצה לגלגל את הדבר, סובב את הדבר, מביא את האדם בדיוק באוטובוס אחריו, למה? אומר, היו מגיעים שניהם לאולם, מה היו עושים איתו? אין מקום שם בכלל, מה, הוציאו אותו בחוץ? איפה ישים אותו בכלל? לכן הוא אומר, זה אלה מסעיהם ומצאיהם, אומר, כל מקום שאתה נמצא, זה הקדוש ברוך מביא אותך לשם, אין דבר כזה. אומר, הבעל שם טוב, כתוב שבפרשת ויקרא, הבעל שם טוב אומר, כל מקום שאדם מגיע, יש איזה משהו ללמוד. הקדוש ברוך רוצה ממך איזה משהו. אומר, פרשת ויקרא, כתוב, ויקרא, א' זעירה, א' קטנה. מה זה? אומר, גם, אומר הבעל שם טוב, גם דבר קטן שקורה לך, זה ויקרא, הקדוש ברוך הוא קורא לך. זה לא בחינם. גם דבר הכי קטן. אומר, לא, זה במקרה הגעתי לכאן, במקרה קרה לי ככה, אין במקרה. אומר, כל דבר קורה, אפילו הקטן ביותר, זה הקדוש ברוך הוא קורא לך. הקדוש ברוך הוא קורא לאדם כל הזמן. אין במקרה הגעתי, במקרה הלכתי. סיפר איזה יהודי בארצות הברית, קראו לו רבי יעקב הרצוג. הוא סיפר שהוא יש לו קונדיטוריה בשכונת איסטסייד בארצות הברית שם. והקונדיטוריה היחידה הכשרה. כל הקונדיטוריות שם, יש שם הרבה גויים, אבל הוא, קונדיטוריה היחידה כשרה, אומר, הוא היה עובד שם בלי הפסקה. אומר, כל החתונות שיש ליהודים שם, היה הרבה חרדים שם, חתונות, בר מצוות, כל מה שיש, כל האירועים, יום הולדת, לוקחים כולם ממנו. אומר, היה עובד בלי הפסקה. במיוחד חמישי, שישי, היה עובד. אומר, אבל מה? התחילו הקהילה החרדית שם, התחילה להידלדל, והם עברו לעיר, למרכז העיר. ואומר, התחיל ככה פחות לקוחות. אומר, אבל למה היה שווה לו להישאר? כי היה איזה בית אבות צמוד אליו, שהוא לוקחים ממנו את העוגיות הכשרות. היה שם כמה יהודים בבית אבות, והם לוקחים ממנו את העוגיות. הם לא יקחו עכשיו חלק כשרות, חלק לא כשרות, אז הם לוקחים ממנו את העוגיות. אז הוא אומר, זה היה הכנסה טובה מבית אבות, אז זה היה שווה לי בשבילהם ועוד כמה, מה מסביב, ככה, אמנם ההכנסות ירדו, אבל בסך הכל זה היה שווה. הוא אומר ככה, הוא עבד, אומר, עבד איתם עם חוזה, היה חוזה איתם, ועבד איתם ככה איזו תקופה, יום אחד, אומר, החליפו להם את המנהל, מנהל של הבית אבות, אומר, הגיע איזה גוי אחד, אומר, כמו איזה פריץ, אומר, הצוות עצמו לא הסתדרו איתו, חלק הוא פיטר, רב עם הצוות, הוא רוצה להרגיש שהוא בא לבית, ולא היה נוח לו שהם לוקחים עוגיות מהיהודי, והוא ניסה כל הזמן, ניסה להפסיק את החוזה, אבל אין, יש חוזה. אומר יום אחד, הוא מתקשר אליו יום ראשון, אומר לו, תקשיב, אני רוצה למחר, אומר, שני ארגזים של עוגיות של לימון דיאט ווניל דיאט. אמר לו, איך, יום ראשון הרי הם לא עובדים בחוץ לארץ, זה שבתון שלהם. וצריך להזמין את זה, אני לא מייצר את זה, אני מזמין את זה ממפעל. שלישי, רביעי, בעזרת השם יהיה לך. אמר לו, מה פתאום שלישי, רביעי? אמר לו, אתה מביא את זה מחר. אם לא, תחפש מישהו אחר שיכול לעמוד בזמנים. טוב, הוא מסכן, הוא יודע עכשיו שאם הוא, איך הוא, קשה להשיג את זה, ואם הוא להשיג את זה, זהו, העסק סגור. זה קליינט חשוב,
אומר, הוא התקשר למפעל, אף אחד לא ענה לו. מי ענה לו שם עכשיו? יום ראשון, הם לא עובדים בכלל. התחיל לנסות להשיג את הטלפון של המנהל מפעל, לא הצליח. אומר, כבר הגיע הזמן של מנחה, לקראת הערב, הוא כבר רואה שכבר זהו, קלטה אליו הרעה. בערב, במנחה הוא בא להתפלל, הוא לא מאמין. אומר, מי הוא רואה? מנהל המפעל. הוא רצה לגשת לדבר איתו, אמר לו, עכשיו מתחילה התפילה, אחרי התפילה אני אדבר איתו. הוא אומר, הוא רוצה לסמן לו שהוא רוצה לדבר איתו אחרי זה. אמר לו, אני אסמן לו, אחרי יבוא אליי, מה רצית? אתחיל לדבר איתו, דברי חולין בית כנסת. בשבוע שעבר הרב שלהם דיבר על קדושת בית כנסת, קיבל על עצמו לא לדבר דברי חולין בית כנסת. מה אחרי התפילה? אני אגש אליו, מה הבעיה? אני אראה אם יש לו, יכול להשיג לי, לעזור לי, לשלוח איזה משלוח מיוחד. אומר, הוא מתפלל, נגמרה התפילה, אומר, עליך עלינו שבח. הוא מסתובב אחורה, מחפש את היהודי הזה, את המנהל של המפעל, לא מוצא אותו. הוא יוצא החוצה מהר, כבר כנראה נסע כבר. אמר, טוב, מה נעשה משמיים? היה ניסיון, אמרתי ברוך השם בניסיון, נשמח בזה. טוב, מחרת בבוקר, הוא פותח את החנות שלו, שעה 7 בבוקר, הוא יודע שכבר זהו, אין סיכוי בעולם שבעד 9 בבוקר יביא להם עוגיות, איפה יביא עוגיות? אומר, 7:10, נכנס איזה, היה איזה סוכן אחד, שהוא מוכר עוגיות, הוא לא, בדרך כלל הוא לא קונה, לא מוכר לו, לא קונה, מסתחר איתו כל כך. פעם בא, הוא מגיע, אומר, נכנס, בא מהר, איפה בית הכיסא? אמר לו, כנס אחרי הווילון שם, הוא נכנס. אומר, תגיד לי, אולי יש לך באוטו בטעות שתי ארגזים של עוגיות דיאט, וניל ולימון. אמר לו, שתהיה בריא, אומר, יום ראשון היום. אומר, יום שישי אני מרוקן את האוטו בדרך כלל. ולא רק זה, אתה רוצה גם משהו ספציפי עכשיו, היית אומר, שתי ארגזי עוגיות, יודע מה, דיאט, נמצא לך מה, איזה טעמים שיש. אולי נמצא משהו. אבל אתה רוצה דווקא וניל ולימון. אמר, אתה יודע מה, אני כבר פה, אני אסתכל. הוא הולך לאוטו, הולך, מסתכל באוטו, בודק, הוא קורא לו, לא בא, אתה לא תאמין. מצאתי לך. מרוב שישהו פינה את כל האוטו, מנשאר כמה ארגזים בודדים שהוא השאיר אותם שם, שהוא לא פינה אותם. אמר לו, מצאתי לך וניל ולימון. אמר, הוא לקח, שמח, אמר, אתחיל לספר לו את הסיפור, אמר, תראה, זה השגחה פרטית. אני חייב עד שעה 9, היום לקחת את זה לבית אבות כאן. אמר, השגחה פרטית, אמר, השגחה פרטית, איך אני הגעתי בכלל לכאן? אתה לא שואל. מה אני קשור בשעה כזאת כאן? 7 בבוקר. מעולם לא הייתי כאן, ואני אין לי שום מעניין, אני מחפש פה בכלל. זה לא הקו שלי בכלל. אז הוא מספר לו שהוא כל יום, הוא יוצא מהבית שלו ב-4 בבוקר, יש לו איזה שיעור באיזה מקום, ואחרי זה הוא עושה לבית כנסת להתפלל, ויוצא משם לעבודה. אומר לו, היום יצאתי גם כן, 4 בבוקר, אומר, הייתה תאונת דרכים, איזה משאית נכנסה באיזה רכב שם, ואומר לו, עובדים בפקק איזה 1:30. 1:30 אנחנו עומדים, לא זזים. אומר, אני רואה כבר מאוחר כבר, השיעור הלך כבר. אומר, אני צריך להתפלל, צריך לי לבית הכיסא. נזכרתי, אומר לו, יש את המאפייה כאן, כי התלבטתי אם זה פתוח, היה מוקדם, 7:10 בבוקר, התלבטתי אם פתוח, לא פתוח, אמרתי, אני אנסה. לפחות אותך, אני עוד מכיר, אני לא יודע אם איפה תמצא בשעה כזאת עכשיו ובפוק לאנשים בבית. אומר, הגעתי לכאן, וברוך השם, ראיתי שפתחת בשעה, כבר היית פתוח כבר. הוא אומר, הוא כל כך שמח, הוא אומר, תראה מה זה השגחת השם. הוא סובב הכל, עשה פקק. בדיוק שתי חביות שהוא רצה, למה? אומר, כל זה בזכות התפילה. התפילה, אומר, כזה שהוא מסובב. סובב את ה... סובב הסיבות. גם בזכות שלא דיבר בתפילה, כן. אומר, הוא לקח את העוגיות, 7:30 בבוקר, העלה אותם לבית אבות שם, הוא לא האמין. איפה הוא ישיג? זה בלתי אפשרי בכלל. אבל מה? אומר, זה רצון השם. הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יצליח. אומר, אדם שעושה מוסר נפש. אומר, שהיה, סיפר הרב דוב כהן, הוא סיפר שבארצות הברית היה איזה קונצרט חשוב. והיה איזה קצין אחד שרצה להגיע לקונצרט. זה היה מניו יורק לשיקגו. אז הקצין הזה בא לשדה התעופה, אמרו לו, מצטערים מאוד, אבל אין מקום, הטיסה כולה, טיסה מלאה, אין מקום בטיסה הזאת. הוא אמר לו, מה זה נקרא? זה אחד מהראשים. מה זה אין מקום? זה כמו שיבוא עכשיו רמטכ"ל. מה תגיד לו, אין מקום? מה הוא עשה? אומר, איפה הרשימה של הנוסעים? אמרו לו, הנה, זה הרשימה. הוא אומר, לקח, מחק את השם האחרון שמופיע בנוסעים, רשם את השם שלו. אמר לו, יש מקום. אומר, הוא טס, מגיע לארצות הברית, מגיע לשיקגו, לקונצרט, מגיע שם, רואה פתק, הקונצרט התבטל. למה? כן. כן, הסולן של הלהקה נשאר שם בניו יורק, על במקומו. אומר, אתה לא יכול לעשות קצר דרכים. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אתה תזכה להיות שם, הכל יסובב לך, הכל שתהיה. אם לא, גם תעשה סלדות, אתה לא תגיע.
מספר איזה יהודי אחד, אומר שהוא, המצב שלו הכלכלי, הוא היה, הוא דחוק מאוד. אח שלו הגיע, היה לו איזה שמחה משפחתית, איזה בר מצווה היה להם, אח שלו הגיע בארצות הברית, וכשהוא רצה לחזור, אז אחד החברים שלו משם צריך להעביר איזה משלוח דרכו. מה בדיוק הוא בא לצאת עם אמא שלו, לקחת לו איזה תרופה, ואז אשתו אומרת לו, היום יום שני, יש לי זמן, אני רוצה לעשות קניות. אמר לה, אני מצטער, קניות אני לא יכול לעשות, כי אין לי כסף מזומן מספיק. עושים קניות פעם בחודש. אמר, אין לי מספיק כסף, חכי לעשירי לחודש. אז אמר לו, חבא, אין אפשרות, אין לי כסף. אין לי מזומן ביד, אומר, זה מה שהוא קונה רק מזומנים. קיצור, הוא מספר, הוא הלך, אומר, היה בצער מזה. אומר, אשתו, מה היא ביקשה? היא לא ביקשה ממנו עכשיו סמלה ולא תכשיט זהב. אוכל הבית, דברים מינימליים. אבל מה יעשה? אומר, היה מצב דחוק, רק מזומן עובדים. אומר, הוא נסע עם אמא שלו, לקח את אח שלו לשדה תעופה, מחכים שם לאיזה חבר שלו שיביא את המשלוח שהוא צריך להעביר לארצות הברית שם לאיזה מישהו. מחכים, אומר, הזמן התחיל להיות לחוץ, הוא מאחר, והוא התחיל להיכנס ללחץ. האח שלו אמר, תשמע, מאוחר לי כבר, אני אמרתי לו, תיכנס אתה לבידוק, ואנחנו, אני אנסה לתפוס אותו בטלפון, לראות איפה הוא נמצא. הוא מתקשר אליו, תשמע, אני נמצא פה באיזה פקק, עוד מעט זה משתה, עוד מעט אנחנו מגיעים. אז אשתו, אז אמא שלו אמרה אותו, בוא בינתיים, נעשה איזה סיבוב, נראה שם כמה דברים, נקנה לילדים משחקים, נקנה כמה מה שצריך. הוא אומר, הם הולכים שם, מטיילים, הוא אומר, פתאום הוא רואה איזה שני אפריקאים, קושים ככה גבוהים, צעיף כתום, צהוב, ירוק, כל זה צבעי הטבעי הקשת. אז הוא אומר לו, אחד בא, אמר לו, תגיד, אתה רבי? אז אמר לו, אברך, כן, רבי, בשבילך רבי. מה אתה צריך? אמר לו, תברך אותי, אני רוצה ברכה. אמר, טוב, בוא נברך אותך. אומר, הוא יודע אנגלית. אומר, הוא התחיל, התכופפו שניהם, הורידו את הראש, ברך אותם, שיצליחו, שיהיה להם פרנסה. אומר, טוב, אמרו לו, תודה רבה. הוא התקדם לכיוון האוטו, הם קוראים לו, רבי. אומר, הוא מסתובב, מחכה רגע. אומר, שם לו, דוחף לו איזה מעטפה למעיל, והולך, הם הולכים שניהם, שני הקושים האלה. אז אמא שלו אומרת, רגע, מה אתה לוקח? אתה יודע בכלל מה זה? מה שמו לך בפנים? אולי שמו לך איזה מעטפה לאוויר, אתה יודע בכלל מה זה בכלל? יעצרו אותך. אמר לה, לא, מה, לא נראה, מה מעטפה? אמר לו, תפתח, תראה מה זה, אתה לא מתקדם בלי לפתוח. הוא אומר, הוא פותח את המעטפה, הוא רואה 200 דולר, ו-1,000 שקל, 5 תרות של 200 כחולים. הוא לקח את זה, אמר לו, יומן כי יסופר. הוא אומר, אותו יום, הוא היה צריך להחזיר הלוואה שהוא לקח ממישהו 200 דולר, הוא אמר, נתנו לו גם את הכסף בדיוק לקניות שהוא היה צריך. הוא אומר, הוא הלך, לקח את החבילה מהחבר של אח שלו, העביר לו את החבילה, הוא אומר, בא הביתה, מביא לאשתו את הכסף, אמר, לך תעשי קניות. היא אומרת לו, מה זה, לקחת הלוואה עכשיו? אמרת שאתה לא רוצה הלוואות. הוא אומר, לא, הורידו לי משמיים, שלחו לי מעטפה. מה זה מעטפה משמיים? מה, התחיל לספר להם, לקחת כל הילדים, הושיב אותם, אמר, תראו מה זה, השגחת השם. איך הקדוש ברוך הוא מסובב? כשאדם יגיע בדיוק לאותו מקום שצריכה להיות לך ישועה. אומר, זה לומדים את זה איפה? מבית מסעות. אומר, הבעל שם טוב. אומר, אין דבר כזה אדם נמצא באיזה מקום בטעות. אין בטעות. כשאתה צריך להגיע, יש לך איזה ישועה באיזה מקום, אתה תגיע, הקדוש ברוך הוא סובב, תגיע לאותו מקום לישועה. אל תחשוב עכשיו, בגלל שאני עשיתי, בגלל שהייתי שם, לא. בגלל שאתה היית צריך להרוויח, הגעת לשם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, תשכח לבעל תורה ומצוות, שכחה ומחפש למען צדקו, יגדיל תורה וידיר, ידע ויתגדע שמי רבה. אמן. על מה דברת ירמותיה, ועמי חלקותיה, לעצמה פורקנה, ויקרב ישיחה. אמן. ויקור לבן מלכון וחי דבון בית ישראל, בעגלה ובן קריב, אמרו אמן. אמן.